לפני הכל, הסיפור של היום הזה הוא מקרה ראשון של קורונה בישראל. מיד נדבר עם יואב אבן ליד מתקן הבידוד בבית החולים תל השומר עם פרופסור איתמר גרוטו, משנה למנכ״ל משרד הבריאות שנמצא ביפן. כאן באולפן, מנכ״ל בית החולים שיבא, פרופסור יצחק קרייסט. תחילה, כתבנו יואב אבן, אתה עם הכתבה על הנושאים הישראלים מספינת הקורונה שנחתו לפנות בוקר בישראל וגילו שאחת מהם נדבקה בנגיף. אתם בארץ. כך נשמעו הבוקר 11 הישראלים שנחתו בנתב"ג לאחר שבועיים בבידוד ובסגר על ספינת הנופש היפנית נסיכת היהלום, עוד לפני שידעו שאחת מהן נדבקה בווירוס הקורונה. זמן קצר לאחר הנחיתה הוסעו 11 משוחררי ספינת הקורונה במיניבוס מיוחד של מד"א, כולם באותו הרכב, בליווי של שני אנשי צוות בלבד של מד"א, ממוגנים מכף רגל ועד ראש, למרכז הרפואי שיבא בתל השומר. בתוך המיניבוס היה גם תסכול מובן על הצורך בבידוד נוסף, אבל רוב משוחררי ספינת הקורונה קיבלו את הגזרה בהבנה, ופשוט היו מאושרים לחזור ארצה, גם אם זה לבידוד נוסף, כפי שראינו אותם כמה רגעים קודם לכן, כשנחתו. מרגישו טוב? שעה לאחר שהתמקמו במתקן האשפוז היהודי בשיבא, שנמצא במתחם מבודד ומרוחק מבית החולים עצמו, נלקחו בדיקות מעבדה מ-11 משוחררי ספינת הקורונה, ולאחר כמה שעות הגיעה הבשורה, אחת מהם היא נשאית של הווירוס, או במילים אחרות, וירוס הקורונה החדש COVID-19 הגיע גם לישראל. אנחנו קיווינו שזה לא יהיה, אבל זה מה שהיה, ואכן אחת מתוך 11 החולים שהגיעו אמש לישראל מהספינה נמצאה בוקר חיובית. רגע לפני שתשמע כאן ביקורת על ההחלטה להביא ארצה את הישראלים על הספינה ברגע שהסתיים הבידוד שם, צריך לזכור שלפני שעלתה למטוס ביפן היא נבדקה שם ויצאה שלילית לנגיף, ובנקודת הזמן ההיא הייתה חופשייה לעזוב מבחינת הרשויות ביפן, ולכן זאת הייתה חובתה של מדינת ישראל להחזיר אותה ארצה. היא בריאה לחלוטין, מרגישה טוב, אסימפטומטית מה שנקרא, אין לה אף סימפטום, לא חום, לא שיעול, לא כחכוך ולא נזלת שום דבר, מרגישה מצוין, חוץ מכמובן השוק מהגילוי הזה, שהוא כמובן מאוד לא נעים. היום חברים, אתם שומעים אותי? לא פשוט לחזור למצב שבו אתם עדיין לא יכולים לראות את המשפחות שלכם, לא יכולים להסתובב. אתה לא חושש להידבק? לא, אנחנו עושים כל שביכולתנו להתמגן, אנחנו שומרים על עצמנו, מחטאים כמו שצריך, זה צריך להספיק. הצוות הרפואי בשיבא כמעט לא בא במגע עם משוחררי ספינת הקורונה, למעט במשך רגעים בודדים במהלך הקליטה שלהם הבוקר. מי שנחשף להם באופן מסוכן הרבה יותר הם שני אנשי מד"א, שנסעו ביחד איתם במיניבוס שפינה אותם מנתב"ג לשיבא. כך הם נראו כמה שעות לפני כן, כשיצאו לדרך. אתם בעצם שני אנשים היחידים במדינת ישראל שיהיו באותו מקום ביחד עם 11 הישראלים שחוזרים מהספינה ביפן, כי אפילו הצוות המטפל שלהם בשיבא, הוא לא יהיה איתם ביחד, אתם כן. אני מאמין במשימה. מדינה שלמה שעושה הכל כדי להחזיר ישראלים ולשמור על שלום הציבור, ואנחנו חוליה ראשונה. רק כמה שעות מאוחר יותר, כשנודע לנו שאחת מהנוסעות איתם במיניבוס היא נשאית של הווירוס, הבנו עד כמה ממשי הסיכון שהם לקחו על עצמם, ופתאום המיגון הכבד שלהם לא נראה מוגזם. אני בעל תפקיד במרחב, שזה משימה שהוטלה אליי. איציק בין הבודדים שיש לו רישיון על הרכב הזה. אתה גם הנהג? הוא הנהג. זה נעל אותך לתפקיד הזה, אה? כן. ומיד הסכמת? כן. נו, עוד אבינו, לכי אחורה!
כך נראו אתמול משוחררי ספינת הקורונה במהלך הטיסה לישראל, כאשר חלקם ללא מסכות במשך שעות ארוכות ביחד. הדברים לא נאמרים כביקורת עליהם, חלילה. עבר להם מספיק והם סובלים בידוד נוסף כדי למנוע התפרצות כאן בארץ. אבל זהו סימן שמנבא שייתכן שבימים הקרובים יתגלו נשאים נוספים של וירוס הקורונה החדש, מבין 11 המאושפזים בבידוד בשיבא.